השיחה היומית, להיות מחובר לרבינו הקדוש באמצעות סעיף השיחה סרן. אנחנו בשיחה סרן סעיף A. היום מגנה מאוד בספרי המחקרים והפילוסופים. בהרבה מקומות בספרי רב נחמן. בהרבה מקומות. רבי נחמן הקדוש רב נחמן מדבר על העניין הזה שהוא נגד המחקרים, נגד הפילוסופים. הדרך שלו היה תמימס ופשיטס. להאמין בקדוש ברוך הוא רק בתמימס, רק בפשיטס. לא ללכת עם כל מיני עניינים כאלה שאני רוצה לדעת ולהבין מה זה השם, מי זה השם. רב נחמן היה מאוד נגד זה. וכאן זה אחד השיחות. כאן זה אחד השיחות שרבינו הקדוש מדבר הרבה מאוד על העניין הזה, כפי שנראה היום ובשיחות הבאות. ואומר, שאין שום כלל שיחל גומו כמו שיש באיזה מיימר מרשו או מארם שיף, וכיוצא מספרנו. בספרים הקדושים. שיש בהם עמקוס ושיחל נפלא ונועי מאוד. אבל באילו הספורים לא נמצא זה השיחל כלל. הם מדברים רק בדרך הקישים מיני ובי, עד שבואים לזה מויפס. צריך להבין את המשפט הזה. זה הכל עניין האלו מה זה. זה הכל שיחל מוגבל בעולם הזה. וזה רבני מתכוון פה בעומק. ברגע שזה לא מחובר למשהו יותר גבוה, רוחני, עוצמתי, שלא אילו מסליונים של הסוג הזה לא קורס, אז אילו מה זה דיק. זה דרך עקש מיני ובי עד שבאים לאיזושהי מסקנה, איזו אקסיומה מסוימת. אבל השכל שיש בתורתנו הקדושה להבדיל, אין שום כלל וכלל. הפעיל הקדוש דיבר תמימס, אבל הוא לא רצה טיפשס, הוא רצה שנהיה בעלי שכל. אבל בעלי שכל אמיתיים, עמקס, רוכניס דיקי שכל. גם את זה צריך להקשיב לרב נחמן. לא להיות נמשך. אחרי הספרי המחקרים והפילוסופים, רק יותר ספורים הקדושים.